אז היום כולכם מתמודדים עם האתגר של ה-AI. יש כאלה שבאמת, כמו ששמענו, כבר עושים. יש כאלה שבודקים. יש כאלה שמאוד רוצים להיכנס, אבל 80% מהארגונים רוצים להיות שם. כולכם רוצים להיות שם, הלקוחות שלכם רוצים שתהיו שם, והאתגר המרכזי הוא באמת למצוא את ה-use cases הנכונים, לראות איך אנחנו מייצרים ROI, איך אנחנו מחברים את הדאטה הארגונית, איך אנחנו באמת מייצרים בקלות אייג'נטים כאלה שיכולים לעזור לכל אחד ואחד מאיתנו. אז אנחנו כבר לפני שנה ו3 חודשים בערך ב-SQLink אמרנו, אנחנו צריכים לגשת לכל הנושא הזה של AI עם אסטרטגיה מאוד מאוד ברורה כדי להביא ערך ללקוחות שלנו, ואז מיפינו בהנהלה איזה חברות ומה אנחנו צריכים כדי לתת את הפתרון הזה בצורה הטובה ביותר. וכשאני מתכוון אסטרטגיה, אני אומר קודם כל את שלב התכנון. איך אנחנו מגיעים אל הדאטה, איך אנחנו מנתחים את התהליכים שלנו, איך אנחנו מוצאים את ה-use cases, ופה סיימנו רכישה של Agile Sparks, חברה בת כמעט 20 שנה, שמתמחה בתהליכים, מהנדסי תעשייה וניהול, בכל הנושא הזה של בניית התהליכים, בכל הנושא הזה של הבאת הערך לארגון, כדי לבנות אסטרטגיה נכונה. בשלב השני, סיימנו רכישה נוספת ממש לפני חודשיים של פיטנגו UX, שהיא החברה המובילה היום בישראל בכל התחום של UX UI לפרודקט, מלווה חברות כמו פלייטיקה, כמו JFrog, את כל מוצרי ה-SaaS המובילים בעולם, ביוניקורנים, שהם נותנים להם שירות. והאחרון זה Gentrix AI, שעליה אנחנו הולכים לדבר היום, היא סטארט-אפ ש-SQLink השקיע בו, בכל מה שקשור לאיך אתם ממש היום, מחר, יכולים כבר להתחיל להטמיע את כל מה שדיברו כאן. אז המסע של AI בארגון מתחיל ממקורות המידע, מיפוי התהליכים, הובלת השינוי, וכדי שזה יקרה, אתם צריכים גוף שילווה אתכם. זה צריך להיות גוף ייעוצי, תהליכי, שיודע לקחת אתכם ולמפות את כל התהליכים הנכונים. ג'נטריקס היא פלטפורמה שמפותחת כאן בישראל, סטארט-אפ עם פנים החוצה לעולם, כשהמטרה היא באמת פלטפורמה של אג'נטיק AI. בכל מודל אנחנו נרצה לכל אייג'נט לכוון את המודל המתאים, ויותר מזה, אנחנו נרצה שהמערכת תדע לכוון איזה מודל מתאים למשימה שאנחנו רוצים ליישם. המערכת חייבת להיות והיא API first, זאת אומרת, פתוחה לכל אינטגרציה שאתם תרצו. יש לנו מה שנקרא את ה-internal agent, ויש לנו את ה-external agent. אם אני מסתכל על הצד החיצוני, זה הצד שכולכם צריכים להיות בו מחר בבוקר. מחר בבוקר, אין שום מניעה שתהיו שם. ככל שאתם מתעכבים, אתם גורמים לעצמכם להיות בעיכוב ובאיחור שלא לצורך. ומה הכוונה? אם אני רוצה להוסיף בוט לאתר, או סוכן AI חכם לאתר, אני יכול לעשות את זה מחר בבוקר. אני אומר לכם שאנחנו יכולים לעשות את זה עבורכם ברמה של שעות. אם אנחנו רוצים לתת שילוב של מוקדים ושירות לקוחות ולהתחבר לדאטה הארגוני, אנחנו יודעים לעשות את זה מיד. אם אנחנו רוצים לתת אופציה של סריקת אתרים נוספים כדי להכניס לדאטה שלנו, נגיד שאתם ארגון שרוצה לתת דאטה מהאתר שלו, דל לדוגמה, ישראל, רוצה לתת דאטה מהאתר שלו, אבל כל הדאטה על כל המוצרים שלו בעצם נמצא באתר הבינלאומי. אז אני גם רוצה להביא את הדאטה של האתר הבינלאומי ולכוון את הבוט, כדי שייתן תשובות אך ורק משם. ה-internal agent זה הסיפור היותר מורכב, אבל הוא לא באמת כל כך מורכב. מה שמורכב הוא החיבור לדאטה הארגוני. once יש לנו את הפלטפורמה, ובתוך הפלטפורמה אנחנו יכולים להקים אייג'נטים, אנחנו יכולים לתת לכל מחלקה להקים איזה אייג'נט שהיא רוצה. ואני שמח להזמין את עידית חן מקבוצת לובינסקי להציג use case שעשינו ביחד. אני אגיד 3 דברים על הדבר הזה, מה אני חושבת שטוב ונכון בדבר הזה.
אחד, זה שזה עובד על המידע שלנו. זאת אומרת, אנחנו שולטים על מה שאנחנו נותנים שם. תזכרו, הטיית הצרכנים, מחר יתבעו אותנו תביעות ייצוגיות. אנחנו הלכנו על פתרון שבו אנחנו שולטים בדאטה שאנחנו מביאים. דרך אגב, פתח סוגריים, זה הציף לנו הרבה מאוד דאטה שלא היה מטויב באתר שלנו. תיקנו, סגרנו. זאת אומרת, זה עושה גם וי ואומר, רגע, מאיפה הגיע המידע הזה? ואז החבר'ה שאחראים על האתר מחפשים אותו, אז זה גם על הדרך מטייב לנו מאוד את איכות המידע שמוגש באתר. אז אחד, זה מציג את מה שאנחנו רוצים שזה יציג, וזה מדבר את השפה שלנו. השני, שאנחנו מנסים להניע את הלקוח לפעולה. יש פה מאחור עבודה שיווקית משמעותית, שבו בעצם אני לא רק רוצה שיכנסו ויקבלו את המידע, אלא אנחנו רוצים שהם יעשו מה שאנחנו רוצים לעשות באתר, והחוכמה בעזרת הבוט בצורה אלגנטית מאוד, בלי שהלקוח מרגיש שאנחנו לוקחים אותו לאן שאנחנו לוקחים אותו, לקחת אותנו למקום שאנחנו רוצים שהוא יהיה. וזה באמת המדד שאנחנו נמדוד אותו, אנחנו נראה שהאוכלוסייה שמטפלת אצלנו דרך הבוט הזה, דרך הסוכן הזה, עושה יותר פעולות שאנחנו רוצים שהיא תעשה מאשר לקוח שלא נכנס לבוט הזה. זאת אומרת, יש לנו מדד מאוד ברור, אני אהיה יותר בוטה. אם זה לא יעשה את מה שאנחנו רוצים, אנחנו נוריד אותו. כי אנחנו ארגון שמוכר ונותן שירות, ואם זה לא עושה את מה שאנחנו צריכים שהוא יעשה, אנחנו לא נעשה. והדבר השלישי שאני אגיד שהיה מאוד מיוחד פה, זה שמהר מאוד האנשים שלי, ונמצא פה אחד לירן, למד את זה והוא עושה את זה לבד. בסדר? זאת אומרת, אנחנו כבר יודעים, בעזרתם האדיבה של SQLink, לעשות את זה לבד, אנחנו כבר מתמרנים אותו. ככל שאני מתעמקת, חבר'ה, זה פרויקט אינטגרציה. זאת אומרת, כשאתה יוצא מזה שהוא מעדכן אתרים, זה פרויקט אינטגרציה, אנחנו מנמ"רים, עשינו כבר כמה פרויקטי אינטגרציה, בסוף שאתה רוצה לחבר את זה למערכות הארגוניות, זה אינטגרציה. פה אני חושבת שאני שמה סייג וכוכבית, ואומרת, חברות סטארט-אפ שבאות אלינו לעשות עם הכלי מדהים, לא בהכרח הן יודעות לעשות את האינטגרציה, ואם לא נדע לעשות את האינטגרציה, לא יהיה פה פרויקט. אז צריך לשים לב. הכי טוב לקחת סטארט-אפ שהוא גם בתוך איזשהו בית שיכול לעשות את האינטגרציה, כי אחרת יהיה לנו קשה באינטגרציה. ההחלטות פה הן מאוד דינמיות. אני למשל, הפרויקט הבא שלי הוא בעולם השירות, מתחברת למה שאת אומרת, והוא בא להגיד שאני בעצם הנציג שלי ישאל את איזשהו סוכן, ולא ישאל את כל המערכות, כי יש לנו עשרות מערכות מאחורי הקלעים, ואני רוצה שהוא ישאל שאלה אחת, וכשהתחלתי אמרתי, אני לא רוצה כמה AI, אני לא רוצה שמערכת ניהול הידע שלי תבוא עם AI, ומערכת האומני צ'אנל שלי תבוא עם AI, ומערכת כל אחד יבוא עם ה-AI שלו, ואז שאני אשאל בערוצים שונים, אני אקבל תשובות שונות. מה פתאום? אני רוצה AI ארגוני אחד שישאל את כולם, ותהיה לי אמת ארגונית אחת. לא יכול להיות שכל ערוץ שאני שואלת, בא עם ה-AI שלו. ואז התחלתי לחפש את ה-AI הזה, האחד שיעשה, אני קראתי לזה 80-20, את ה-80% של ה-AI, וגיליתי תוך כדי התהליך בטווח של חודש, חבר'ה, שהיום אתה כבר לא צריך לבדוק פלטפורמה אחת. היום האג'נטים יודעים לעבוד עם כל המנועים, ואז גם יצאנו מהעילות של המנועים, אז אני מציעה ללכת בדרך, אבל כל הזמן לתפוס הזימות, וכל הזמן להגיד ההחלטות של קודם, הן לא בהכרח ההחלטות של היום, והדבר האחרון זה להסתכל על הנושא של היוזמות הקטנות, המחיר הטעות פה הוא קטן. בסדר? זאת אומרת, אם אתה עושה ולא מצליח לך, אתה מוריד את זה בשנייה, לא קרה כלום. זה לא הפרויקטים הגדולים האלה שהתחלת, מערכת ERP, אתה לא יכול באמצע עכשיו ללכת למערכת ERP אחרת. פה אתה מתחיל משהו, מחיר הטעות הוא קטן, ולכן אני חוזרת לאומץ, תעזו לעשות, כי כשתעשו, תחוו או הצלחה או כישלון, אבל גם כישלון לומדים ממנו, ואת הבא אנחנו נעשה אותו טוב, והמחירים פה הם יחסית קטנים. אז תודה.